כן, מגיל 14 אפילו, מגישו פה... הוא מספר לך דברים שהיו לפני, שעברת לפני, שעברתי שהייתי קטן. שלפני שהוא נולד. ישבתי יום אחד לידה, אסור לידי, פתאום התחיל לדבר על החיים שלי. שיספר לך? כן, אז... ותורת הדיבור שלו... מה זאת אומרת על החיים שלך? מה זאת אומרת? מה הייתי, מה עשיתי לפני כן? דברים שאף אחד לא יודע, רק אתה. כן. פתאום מספר לך? פתאום אני כאן בעדינות. אמר לי, אז אמרתי את הצדיק. מה, כמו מה? כמו מה? מה אמרת? לא, דברים אישיים כאילו. אישיים? אישיים, מה עשיתי לפני כן, הלכתי, כל מיני, לא יודע, החיים שלי. באיזה גיל זה היה? באיזה גיל הינוקה היה? 15-16. בגיל 15-16 הוא מספר לך, כן, מגיל 14 אפילו, מגישו פה... הוא מספר לך דברים שהיו לפני, שעברת לפני, שעברתי שהייתי קטן. שלפני שהוא נולד. לפני שהוא נולד, כן. מבין? איזה גיל אתה מכיר את הרב? בערך 13-14. וכבר אז הרגשנו שזה משהו מיוחד. כבר אז היה ברור שהוא היה גדול בתורה כבר אז. הייתם רואים את זה עליו, שהוא היה יודע כן, כמו... כי גם אם אתה עושה אחד ועוד אחד, אדם שהוא שמור טוב, אז אין בעיה שהתורה תיכנס אליו. אדם שיש לו ענווה אמיתית, אז אין בעיה שהתורה תהיה בו. זה כמו היום. יש מושג כזה שהוא נקי. הדלת אמות שלו נקיות. מי שיש לו טיפת תחושה, אז הוא מרגיש והוא רואה את זה. הנה, נכון הסיפורים שאומרים שהוא היה יודע דברים? בגיל ממש צעיר? ודאי, ודאי, ודאי. רוח הקודש כפשוטו. אתה היית רואה את זה. כן. אתה זוכר משהו כזה עליך אישית? הרבה דברים, כן. זה לא פשוט לעמוד ליד אדם כזה, כאילו שאתה בן 30 והוא בן 15 הוא יודע הכל. והוא קורא אותך. הוא היה מלא וגדוש כבר אז, אבל היה מלא וגדוש כבר אז בתורה, יראת שמיים וחסידות וכל מילי דמתה, מה שנקרא. אבל זה היה כאילו זה היה בכיסוי כזה, כי אתה רואה בחור, מה... איך זה יכול להיות? וואו. הוא החזיק את הספר של הארי הקדוש, אחד מה8 שערים של הארי הקדוש. ואז הארי לקח ממנו, אומר לו, מה, אתה צריך ללמוד גמרא? אז כבר אז, אתה מבין, הוא כבר היה לומד את כתבי הארי אז, בזמנו, של 14. הוא היה בקיא גם כן בזה. אני הכרתי את הרב שהוא היה בן 16, 15. ואני זוכר את הפגישה הראשונה שלי איתו. בפגישה הראשונה היה בן אדם מבוגר פה מחוץ לבית כנסת. הוא בא אליי ואמר לי, תקשיב, הילד הזה רואה ברוח הקודש. ממש יושבת עליו רוח הקודש. הכרנו את הרב בגיל 14, הוא היה בא לפה, אנחנו היינו לומדים, הוא היה כותב לנו תפילות. אנחנו בהתחלה ראינו אותו בתור מוזר, לא ראינו את הגדולה שלו. אבל מה, אנחנו כל הזמן הסתכלנו עליו בצורה כזאת שיש בבן אדם הזה משהו מיוחד. אהבת עם ישראל. אהבת עם ישראל היה לו. כן, היה לו אהבת עם ישראל. היה לו באמת, אהב כל אחד ואחד, כל יהודי ויהודי. אפילו את הילדים שלי היו קטנים, הוא היה מדבר איתם מוסר, היה מנסה לחזק אותם, לכל מיני, אתה יודע, אם הם הלכו, אתה יודע, הלכו קצת לא הלכו, זה בדרך הנכונה, אז הוא היה מנסה לדבר איתם, הוא היה מחזק אותם. באיזה גיל אתה מכיר את הרב? אני מאמין בגיל 14. היה לו אהבה לצדיקים. הוא תמיד הסתובב עם 2 אלבומים, עם תמונות של הצדיקים, וכל הזמן הוא היה בא אליי. היה אומר לי, רבי יהודה זה נגיד ממזריץ', זה בעל שהוא היה לו אהבה מאוד גדולה לחכמים. הכרתי את הרב בגיל 14-15, שהוא בא שם לסיני שם, והוא היה בא ורואה שם את התמונות אצל ארי שם, בגבי שם, יש לו שם תמונות שם, צדיקים, והיה רואה אותם, מסתכל עליהם, ואחרי זה הוא היה קורא את הספרים שלהם, ככה הוא היה אומר. כל תמונה ותמונה הוא ראה בפני עצמה, צדיק אחד, הוא היה קורא את הספרים שלו. לאחר כמה שנים הוא הוציא ספר, תולדות האדם, הוא הוציא ספר כזה, וכל זה הוא היה יודע בעל פה. כל התמונות של הצדיקים. כן. ואחרי זה מדליק נרות. ונשמע צדיק הזה, צדיק הזה, צדיק הזה. וביוצאי שבת הוא היה מספר על הבעל שם טוב. סיפורים, בעל שם טוב, יושבים שם כל החבר'ה שם, יושבים, וממש הכל בעל פה.
למעשה אני הייתי רואה אותו רק בבוקר. ויש מצב שהגבאי שם היה רואה אותו בשעות המאוחרות של הלילה. הוא היה מגיע בלילה ולומדים שם עד שעה בבוקר, 4 בבוקר לומדים שם מעל המתכנסת בגג שם, מעל הגג שם, לומדים גמרא. הוא לקח איזה ספר של קבלה, של הרי הקדוש, והתחיל ללמוד בו. אז הגבאי אמר, שמע, מה אתה עושה? זה קבלה. אמר לו, מה שאתה רוצה, תפתח את הספר, אני אגיד לך כל דבר ודבר, איפה נמצא, מה שם. ככה באמת, ראינו שוק כזה גדול בתורה. כל ספר שפתחו? כל ספר שפתחו באמת, זה כבר היה יותר מאוחר כבר, בגיל 16, 17. לפני 22 שנה בערך, משהו כזה. כבר אז ראיתי שהרב דבק בשם, משהו פלא, משהו לא רגיל. צדיק, היה יושב, לומד, טובל במקווה. רב קודש קודשים, רואים שהוא משהו מעל הטבע, שהוא מלאך השם. עוד מגיל קטן הבנתי שהוא גאון, שהוא משהו לא רגיל. הייתם רואים אותו יושב ולומד ככה? כן, כל הספרים הישנים עם התמונות של רבנים, עם כל מיני... היה עושה תיקונים, היה עושה תפילות. זה אני והוא עושים ביחד, זה נשאר לי עוד מיני... תראי לו את זה, הוא תראי לו, תראי לו את זה. לפני 20 שנה, 25 שנה? לא שהתחתן, גם מה שאומרים נתחיל. כן. יש לי כל מיני דברים שלו, כל מיני כתבים, כל מיני... יש לו כתבי יד שלו שהוא היה כותב? כן. הוא היה כותב תורות, הוא היה מוריד תורות. הוא היה מוריד, אני יודע איך הוא עושה את זה, אני לא הבנתי את זה. היה מדבר קבלה בגיל 14, 15. והשיעורים שלו, איך זה היה השיעורים? השיעורים היו למעלה. איפה, בעזרת נשים הוא היה מוסר? כן. לא פה למטה. מה היה מוסר לכם? למעלה היה באים בנתניה, הוא באים בנתניה. מנתניה. זה כתב יד שלה? תפילה שהיה אדומו שלו בבית. ריבונו של עולם הרחמן, זה הכתב שלו, זה שלו. וואו. אתה נכנס להודיע כבר מה הוא, מי זה. ראית סיפורים כאלה שהוא היה יודע מראש? בטח, כל הזמן. כל הזמן היית... זה העבודה, זה הבן אדם. זה שם אותו דבר, אל תדאג, לא זה. זה המקווה. פה למשל מישהו עם המקווה עוד נמצא. זה עוד מעט של גשם, עוד מעט יתמלא, זה מים חדשים. חווינו איתו הרבה סיפורים, הרבה דברים שמעל הטבע. הוא צדיק גדול, הוא תמיד היה לומד, יושב... הייתם רואים אותו בגיל 15 יושב לומד פה בבית כנסת? קבוע, הוא היה יושב בפינה לבד עם הספרים הישנים שלו, היה מסתכל שעות על נרות, היה יושב עם הספרים שלו, יושב, לומד. וראינו הרבה ניסים עם הרב. תשמע, עוד שהוא היה צעיר ראינו הרבה ניסים גלויים, ממש גלויים. ממש גלויים, שאי אפשר להסביר אותם, זה דברים מעל הטבע. מעל הטבע, עוד בגיל 15-16, מעל הטבע. היה בא כל לילה, כל מוצאי שבת הוא היה בא, נותן לנו סיפור מהבעל שם טוב. הסיפור שנתן לנו בעל שם טוב, היינו מרגישים כאילו אנחנו נמצאים שם. זה סיפור שאי אפשר להבין. ולא רק זה, גם כשהוא היה מגיע, איך שאנחנו גומרים את ההבדלה והכל וזה, אנחנו תמיד אחרי ההבדלה, יש לנו 5 דקות שיעור, כדי להתחיל את השבוע ככה זוכר אותו עם המנורה הזאת שגרת עכשיו, האור צהוב הזה, באתי לו הביתה, רואה אותו יושב, לומד טניה, אז לא הכרתי בכלל מה זה אפילו טניה, הייתי חוזר בתשובה, אתה יודע. מה הייתה לחולון? בחולון, כן, בחולון. אצל אמא שלו שהיה, אז סיפר לי על המשפחה שלו שבאו מספרד משהו, אז הוא אמר לי, למשל על טניה, מי שלומד טניה לא עוזב את העולם הזה בלי לחזור בתשובה. היה לנסוע לירושלים הרבה, הייתי מאוד טוב, מסיע אותו לירושלים, שמואל הצדיק, כל מיני קברי צדיק, שמואל הנביא, סליחה, כן, כשהוא היה בחור עוד. כן, עכשיו כשהיינו יורדים למשל מירושלים, הוא אמר לי, רגע, תפנה פה, ימינה, פתאום נכנסים בחושר, אני מדבר לך, היינו נוסעים בלילה, תפנה פה, זה, הוא יודע איפה יש איזה, מקווה, חושך, קור אימים, בן אדם יורד טובל, טובל, ילד טובל ככה, זה היה, אני לא היה אומץ לטבול בקור הזה. גם בשמואל הנביא היה שם, גם כן מקווה, הוא גם כן היה טובל שם.